מה קורה חברים? כאן דניאל, והיום אנחנו נזכור את ההליכון החכם והמתקפל של שיומי. כן, כן, הליכון מתקפל. וכמה שאתם רואים אותו קומפקטי וקטן עכשיו, חכו שתראו אותו מקופל. אז זהו, וולקינג פד C1 מבית שיומי. דור שני או שלישי של הליכונים חכמים מבית שיומי, ה-C1 הוא אחד מהדגמים המובילים. הם גם הקטינו את המשקל הכללי שלו, הוא שוקל באזור ה-22 קילו, וסך הכל יש גם גלגלים שעוזרים לנייד אותו, וגם הם הגדילו את משקל המשתמש המקסימלי ל-110 קילו. אז ההליכון הזה הוא הליכון חכם. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול לשלוט עליו גם באמצעות השלט רחוק הזה, יכול גם לקבוע את המהירויות, גם לראות קלוריות, גם לראות כמה צעדים עשיתי, וגם לשלוט באמצעות האפליקציה שלהם, שאנחנו תכף נדגים את זה גם כן. את ההליכון הזה הזמנתי מאתר גירבס, שאתם יכולים להבין כמה מלחיץ זה היה בהתחלה להזמין חבילה כל כך גדולה. המשקל זה היה באזור ה-25 קילו לחבילה הזו, אבל עדיין, מסוג הדברים שאמרתי לעצמי, אני חייב להזמין כדי לראות איך זה עובד פעם אחת, למרות שכבר הזמנתי דברים מאוד מאוד כבדים, הזמנתי כיסא גיימינג, אבל מוצר חשמלי כזה גדול, אז בהחלט היה חשוב לי להזמין אותו ולראות איך זה עובד. אז בואו נתחיל בסקירה ואני אגיד לכם כל מה שאני חושב על ההליכון המתקפל והחכם של שיומי. אנחנו עוברים לפתיחת קופסה מהירה. החבילה, כמו שאמרתי, היא חתיכת חבילה במשקל 25 קילו, הגיע עם שליח עד הבית. כשהמוצר מגיע לארץ נשלח אליכם SMS עם בקשת תשלום מיסים לשחרור החבילה, משלמים עם כרטיס אשראי וזה הכל. המחיר הסופי כולל מיסים יצא לי באזור ה-1800 שקלים עד הבית, עכשיו אפילו זה עולה טיפה פחות, אני אשים קישורים, קופונים וכל מה שצריך בתיאור הסרטון. הוולקינג פד C1 מגיע מורכב לחלוטין בצורתו המקופלת, יחד עם ההליכון אנחנו מקבלים גם את השלט רחוק, כולל סוללה, ספרי הוראות, כבל חשמל עם חיבור סיני, אפשר או להשתמש במתאם או להחליף כבל, אפשר לקנות כזה כבל ממש בגרושים, מבחינת מתח זה כמובן מתאים לארץ. בנוסף גם אנחנו מקבלים מפתח אלן לאיזון המשטח וזה הכל. אתם יכולים לראות עד כמה ההליכון הזה קומפקטי, מאוד מאוד קטן, ועכשיו נפתח אותו, הפתיחה היא מאוד קלה, אין שום כפתור או נעילה מסוימת, פשוט פותחים והמשטח נמתח עד לאישור מלא. חשוב להקפיד בפתיחה שהמשטח השחור יהיה במרכז בין שתי הדפנות. כשההליכון פתוח הוא דווקא די מרווח, ארוך למדי, השטח של ההליכה ללא החלק הקדמי הוא 1.20 מטר על 40, ככה שבהחלט יש מספיק מקום ללכת בכיף בלי צפיפות. בהתחלה כדאי להפעיל אותו על ריק ולראות שהמשטח לא זז לצדדים. כאן נכנס לתפקיד המפתח אלן שנועד לכיוונון הראשוני של הרצועה דרך הברגים שאתם רואים כאן. אם אתם רואים שהמשטח זז לאחד הצדדים תוך כדי תנועה, אפשר פשוט לעשות את האיזון. יש גם הדרכה לגבי זה דרך האפליקציה וזה לא משהו שצריך לעשות כל הזמן, רק כשמזיזים את ההליכון ממקום למקום עם שיפועים שונים ברצפה. מצד ימין יש כפתור הפעלה וכיבוי ושם גם נמצא החיבור לחשמל ופה נגמרים הכפתורים הפיזיים על ההליכון. את כל השליטה וההגדרות אנחנו עושים או דרך האפליקציה או דרך השלט רחוק. בשלב הראשון המהירות המקסימלית מוגבלת ל-3 קמ"ש עד שתבצעו את ההדרכה דרך האפליקציה שלהם. בגלל שזה הליכון קצת מוזר ולא רגיל, אין לו ידיות תמיכה או מסגרת, לכן שיומי רוצים לוודא שאנחנו יודעים להשתמש בו לפני שהם פותחים לנו את המהירות המקסימלית שלו. אז לאפליקציה קוראים וולקינג פד, ובסריקה קצרה האפליקציה תמצא לכם את ההליכון, ופה אתם חייבים כמה דקות של ריכוז בכדי להישמע להוראות ולעשות את כל השלבים שהאפליקציה מבקשת מכם. זהו, אחרי כל זה אפשר לשים את האפליקציה בצד, זה תהליך חד פעמי שלא נצטרך לעשות אותו שוב. וכעת ההגבלה נפתחה ואנחנו יכולים להשתמש בכל הפיצ'רים של ההליכון. להליכון יש שתי מצבי הפעלה, מצב ידני שאתם יכולים לבחור את המהירות דרך השלט או אפליקציה, ומצב אוטומטי שהמהירות נקבעת באופן אוטומטי לפי הקצב הליכה שלכם. אם ההליכון מזהה שאתם בחלק הקדמי יותר, הוא מגביר את המהירות. אם מזהה שאתם מפגרים מאחור, הוא מעט את הקצב. אישית אני מעדיף את המצב הידני עם מהירות קבועה וידועה מראש.
טווח המהירויות בוולקינג פד C1 הוא החל מחצי קמ"ש, שזה בערך המהירות של שואב אבק רובוטי, ועד לשישה קמ"ש, שזו המהירות של הליכה מהירה, אפשר להגיד. זה ממש לא ריצה, אפילו לא ריצה קלה, ומבחינתי לא היה מזיק אם היה פה קצב של לפחות שבעה קמ"ש, בגלל שאני אדם שעושה הרבה כושר, שש קמ"ש זה לא רע, אבל זה גם לא לגמרי מספיק לי. אשתי למשל אומרת שהמהירות הזו מספיקה לה לגמרי, וכן, אחרי שעה של הליכה על 6, בהחלט אפשר לשרוף כמות נכבדת של קלוריות מול הטלוויזיה או במשרד, וזה בטוח יותר טוב מלרבוץ על הכיסא ולהתלונן שאין לכם מקום להליכון. אז דיברנו כבר על שליטה מאפליקציה, שזה די נחמד, אבל לדעתי השלט רחוק שלהם כל כך נוח שפשוט לא צריך אפליקציה. גם בשלט ניתן לראות את כל הנתונים כמו כמות קלוריות, זמן פעולה ומספר צעדים. באפליקציה ניתן לשמור את הנתונים לטווח ארוך וככה לעקוב אחרי קצב ההתקדמות שלכם לאורך זמן. לסיכום, ההליכון המתקפל של שיומי הוא בהחלט פריט טכנולוגי מדהים ומיוחד. אני יכול להגיד שהיתרון הכי גדול של ההליכון המתקפל הזה הוא ללא ספק הקומפקטיות שלו, הוא מאוד קטן, קל לניוד, נראה מאוד אלגנטי, הוא מאפשר לכם לשים הליכון איפה שבכלל לא חשבתם שאפשר, בבית קטן מאוד או במשרד, מה שכן לדעתי זה לא תחליף להליכון רגיל. אם היה לי מקום ללא ספק הייתי הולך על הליכון רגיל שיספק לי גם מהירות יותר גבוהה, אולי אפילו ריצה. הליכונים רגילים גם לפעמים מכילים עוד פיצ'רים כמו למשל בחירת שיפוע, מה שלא ניתן לעשות בהליכון המתקפל של שיומי. מצד שני, הליכון רגיל הוא לא אופציה עבורי כרגע, בגלל מגבלת המקום, ובזכות ההליכון המתקפל אני מוצא את עצמי עושה הליכות תוך כדי צפייה בטלוויזיה, צפייה בסרטונים ותוך כדי שיורד בחוץ גשם. נאמר גם שמבחינת המחיר יש כאן תמורה ממש נהדרת, הליכונים רגילים רק מתחילים מאזור ה-2000 שח לפשוטים ביותר, וכאן יש מוצר עם חידושים בכלל לא רעים ואיכות בנייה מעולה, במחיר די הוגן לדעתי. וזהו חברים, אם יש לכם שאלות נוספות לגבי המוצר המגניב הזה, אשמח שתשאירו כאן בתגובות. אני מזמין אתכם להצטרף לקבוצת הפייסבוק ולערוץ הטלגרם שלי, בכדי להמשיך ולעקוב אחרי דילים ומוצרים מגניבים כמו זה, ולעקוב אחרי קופוני הנחה שווים שעולים כל יום בערוץ ובקבוצה. אז אני הייתי דניאל, מקווה שנהנתם, אם נהנתם, שימו גם לייק, נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.